אני מודה מאוד להערות שהופנו אליי, הן באמת מעולות, ואני מצטער שאין לנו הרבה שעות עוד עד הלילה לדבר על הדברים האלה, כי לא רק מאוד בנפשנו, הם גם נורא מעניינים מבחינה אינטלקטואלית, אז אני ממש אענה בקיצור רב, ועשה חוסר צדק עם ההערות. אלון, כן, אתה צודק, ההדרה של הערבים, וכמובן המתח של בית הציונות מהיום הראשון, בין ההגדרה האזרחית של מה שקורה כאן לבין ההגדרה הלאומית. כאן יש הכרעה לגמרי אתנו לאומית, והדרה לכן של חלק מהאזרחים, האזרחים הערבים. עידו, אתה צודק לגמרי שהיה כל מיני מטרות באמת, הבייס של הימין, הקהילה העולמית וערבי ישראל, גם הייתי מוסיף אגב שביבי ברגע מסוים מוסיף לעצמו צ'יפ במשא ומתן מול הפלסטינאים, שתכירו בנו כמדינת הלאום של העם היהודי, אז אני חושב שזה ממש נכון, ולבית המשפט, והייתי מוסיף עוד משהו, שנדמה לי שרייף זרעי כתב עליו, הכשרה לקראת הסיפוח העתידי. זאת אומרת, אם נספח את שטחי C וכולי, אז תדעו לכם, אתם מחוץ למשחק וכולי. אז יש כאן באמת כמה מטרות שזה נורא מעניין. אני בחשיבה שלי לא עסקתי בשלוש או בארבע האלה שמנינו כאן עכשיו, שאתה מנית, אבל צריך לדבר על זה, אני הבאתי את עצמי לבית המשפט שהזכרת אותו גם. אני מאמין שעל חברה, אתה חברה צודק, לא שמתי לב לזה, 62-55, כשב-62 אין אחד מהאופוזיציה, זה לא הכרזת העצמאות, שעלי החתומים, לפי מיטב זיכרוני, לא רק מאיר וילנר, אלא בקצה שלי גם מיטשל מאיר לוין, מפועלי אגודת ישראל, זה לא דומה בכלל, צודק. עכשיו, אתה צודק, אני גם יותר מסכים. דיברתם על חוקי יסוד, חוקה, כל הדברים האלה, בבקשה, תקבלו את זה. קבעתם שיש חוקה, אז הנה החוקה, ובפעם הבאה גם לחוקק לנו אותה, כמו שאנחנו הימין רוצה, ברוב של אחד נגד אפס. כי אתם משחקים באש. וזה לא פעם ראשונה שאני השתמשתי בביטוי הזה. כל השיח החוקתי הישראלי זה משחק באש, כי בסוף תקבלו בדיוק את הדברים האלה. אני מסכים איתך לגמרי. עכשיו, הנה, ברור, הזום שונה, זה זום לאומי, יש הרבה זומים של שוויון שעלו כאן, אני עסקתי רק בזה, כי זה הנושא העיקרי, שזה חוק הלאום. בפעם הבאה נדבר על להט"בים, על נשים, על קבוצות לא אורתודוקסיות, אז יתעוררו אותם בעיות. אורי, מה נחשב הגדרה משפטית של התרבות? אז התשובה שלי, שזה במודע כשיש מאמץ לעשות את זה. בכל 11 המקרים, 10 מהם זה בבירור, היחידי שהתלבטתי לגביו, ואני עדיין מתלבט לגביו, זה הפסיקה של בית המשפט היום בשנות ה-80, שבו הוא כותב פסיקה ערכית, מכריז, עושה אקטיביזם, וממקם את עצמו כשחקן פוליטי ליד הכנסת, כאן זה לא איזושהי הכרזה. בכל האחרים יש מהלך מודע שאתה בא ואומר, אני מכריע כעת בשאלה תרבותית. עכשיו, ברור, אישה, המשפט, מי כמוני כתב על זה, אתה מכיר אותי. המשפט מכריע הכרעות תרבותיות כל הזמן, מכונן את אותם במיוחד פרקטיקות וקטגוריות תודעתיות, פתחתי בזה בעצם, אז בוודאי. אבל אני מדבר על המצבים, בעקבות ההערה של אורי, שיש הכרזה מודעת. עכשיו, כל התקרבות של המשפט לתרבות, האם היא מסוכנת? אז כאמור, כל הזמן יש שחקן תרבותי פר אקסלנס, כל שורה ושורה שלו. אבל למה לא לגייס את המשפט? לא הרחבתי כי לא היה לי זמן. כי יש מפסידים. זה שאלות של זהות נורא נורא עמוקות. אתה לא רוצה משחק הכרעה שבו אתה אומר, זאת הזהות שלנו ובאמצעות המשפט אני עושה את זה. אתה רוצה לעשות את מה שז'בוטינסקי אמר לוועדה של בית הלורדים בפברואר 37. לא קובעים את האופי הלאומי של מדינות וחוקה. קובעים אותם איך? אז איך חכם הוא היה? ביום יום של האנשים, שם נקבע האופי הלאומי. אז אתה יכול להכריז 100 הכרזות, המשפט רוצה לעשות את זה. היום יום הוא יעשה את זה. ויש עוד סיבות למה המשפט לא צריך להיכנס לזה, שכאמור מנע אותם ניר ואחרים, ואני מסכים להם בחוסר זמן, אני לא אכנס. עכשיו, אתה צודק, אתם עושים פסילה של חוק יסוד בלתי חוקתי, פוליטי לגמרי, אבל יותר פוליטי מכל מה שהמשפט הוא פוליטי, שהוא תמיד פוליטי, והשאלה אם הציבור יקבל. לטענתי, לא רק שלא יקבל, אלא בית המשפט העליון והליברליזם הישראלי, שהוא הסוכן מספר אחד שלו, יקבלו תגובת נגד הרסנית וקשה מאין כמותה, שתגרום לנו להתגעגע לחוק הלאום. ואני לא אפרט, אני רוצה את מחשבות מסוכנות לאף אחד. אז הפוליטיקה הזאת בדיוק, זו פוליטיקה נורא נורא מסוכנת. ולכן,
אני לא חושב שצריך לדון בעתירות האלה, ואני חושב אגב, שאם יגידו יש לנו סמכות אבל אנחנו לא פוסלים את חוק הלאום, כמובן יצאו לוקים משני הכיוונים. הליברלים הישראלים יקפצו עליהם, והימין יקפוץ גם כטעות מכל בחינה. אני מסיים, ישי, כמו שאמרתי, בטח, בית המשפט מעורב בתרבות בכל דבר, ואמרתי את זה. אני מדבר על המצבים של הכרזה מודעת, שאני כעת לוקח הכרעה משפטית במלחמת התרבות. עכשיו, מהפכה חוקתית, הצודק לגמרי, בוודאי, אני מסכים לגמרי שמה שעשו שני חוקי היסוד זה לצייד את הכנסת בכוח, את בית המשפט, לפסול חוקים של הכנסת. זה מהפכה חוקתית. זה דבר גדול. עברתי על כל הפרוטוקולים הרלוונטיים. אני אגיד ככה, חברי הכנסת פעלו בעצימת עיניים וברשלנות רבתי כשלא שאלו את השאלה מי אפיל את סעיף 8 לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו ואת סעיף 4 לחוק חופש העיסוק. מי עשה את כל הדברים האלה? הם פעלו בזה, אבל היו שם שלושה אנשים שגם לא העירו את עיניהם. קוראים להם אוריאל לין, אמנון רובינשטיין ודן מרידור. וככה זה איכשהו התחלק, ופתאום יש לנו עכשיו סמכות בשני חוקי היסוד, אני מודה לגמרי, אין פה אוזורפציה של בית המשפט, של פוסל חוקים של הכנסת. אבל השאלה, איך אתה עושה את זה? ואני חושב שהגישה של שמגר הייתה גישה נכונה, שמרני קונבנציונלי, מדרג נורמטיבי, יש חוקי יסוד, יש חוקים, ולמטה יש צווים ותקנות. והם עושים בדיוק את אותו דבר עצמו, בשקט, כי אין הברכה שרויה לגדוע אותנו. חכמנו, קדמוננו החכמים, אלא במה שסמוי מן העין. ברגע שאתה יוצא עם ההכרזות הגדולות האלה, אתה מזמין אש. לא טוב במלחמות להתבלט, לא טוב בחיים בכלל להתבלט. זה לא נעקו כאן לדעתי בתבונה יתרה, כי חרגו ממידת הענווה. אני אסיים כאן. תודה רבה. תודה רבה. תהיה ממש קצרה.